אנחנו עכשיו נמצאים בעיצומו של חג החנוכה. חנוכה, בחנוכה מה יש בו? בו מדליקים נרות חנוכה לזכר נס פך השמן. אוכלים מאכלים עם שמן. למה לזכר נס פך השמן? אוכלים מאכלי חלב לזכר המעשה שעשה בזכות יהודית שהרגה את אותו רשע. היום כבר כולם מבחינה בריאותית מפחדים מהשמן. כבר נהיה שמן, זה מלא שמן, זה מסוכן השמן וכל הדברים האלו. הכניסו את האנשים להיסטריה קצת. קולסטרול, כל הדברים האלו. צריך להבין מבחינה בריאותית, השאלה איזה שמן. השמן שרווי בכל הרבויים של השמן שמייצרים אותו מחומר סינתטי וכל הדברים האלו, מסויה וכל הדברים האלו, זה באמת שמן מסוכן. זה לא בריא לגוף וכו'. אבל אם ניקח שמן זית, שמן סומסומין, שאר השמנים, באמת שהשמנים האמיתיים, שמן דגים וכל הדברים האלו, זה כן בריא לגוף. יש אומגה 3 זה נקרא היום. זה שמן, שמן עשוי משמן דגים. היום בדרך כלל טוענים שזה כן בריא, זה מאוד בריא לגוף. למשל, הרבה מהפירות כן יש בהם שמנים. לכן כן יש שמנים. למשל, אבוקדו מלא שמן. יש שמן שהוא בריא. פעם שאלו את הרב צדקה, אם יש דברים בריאים ודברים לא בריאים, אז למה הקדוש ברוך הוא ברא את הדברים הלא בריאים? למה צריך אותה כביכול? אז זה מזיק לאדם. אמר להם הרב יסוד מאוד גדול, כל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא זה בריא. אין דבר שהקדוש ברוך הוא ברא שהוא לא בריא. אבל השאלה כמה המינון שלו. אפילו רעל של הקרבים, רעל של הקרבים זה גם בריא. היום גילו בשביל בר מינן אלה שחולים במחלה, השם ישמור, אם שמים להם במינון די נמוך רעל של הקרבים, זה פשוט, זה הורג את החולי השם ישמור. אבל בכל אופן, אז זה בריא או לא בריא? זה בריא. השאלה היא בכמה המינון. האם כל הכדורים, כל התרופות שיש לנו בעצם, מה זה התרופות האלו? זה רעלים בעצם. הרעלים האלו הם רבים עם הרעלים שיש בגוף של האדם, ועל ידי זה יש מלחמה, ואז כביכול נוצר מלחמה, ואז יוצא שהם מתגברים, הלא טובים מתגברים על הלא טובים, וכולי, נהיה שם מלחמה, ואז הם מצליחים כביכול. אבל בעצם כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בבריאה, הכל בריא. רק השאלה, כל דבר במידה ובמשקל. כמה המינון וכמה אני לוקח ואיך אני לוקח. בכל אופן, השאלה נשאלת מה מברכים על הסופגניות, מה מברכים ברכה ראשונה, מה מברכים ברכה אחרונה, האם יש כאן חיוב חלה, אין חיוב חלה, וכל הנושא הזה נראה היום בשיעור, בעזרת השם, את הנושא הזה. קודם כל צריך לשים לגבי הקמח, היום ברוך השם יצא קמח חדש, קמח של וקום. וכתוב עליו מנופה בהכשר הבד"ץ העדה החרדית. גם המנופה הזה וכולי, על פי רוב צריך לנפות אותו עוד פעם. נכון שהוא יותר טוב מקמח שאתה קונה רגיל, שהוא לא מנופה בכלל, שהוא יותר טוב, נכון, אבל הקמח הזה, היות ושמים אותו במקום חם, היום בחנויות הם לא שמים את זה במקום קריר או משהו, שמים את זה קצת במקום חם, המציאות של החום שהקמח נכנס, זה כביכול מתוכו יוצא התולעים. זה לא שתולעים באים מבחוץ ומגיעים לקמח. המציאות שנמצא במצב של חום, של איזה מצב של חום, שמזה נוצר התולעים. יש הרבה קונים תבלינים, איפה הם שמים אותם, שיהיה להם יותר קל להשתמש איתם, שמים אותם מעל התנור, עושים מדף מעל איפה נמצא הקיריים החשמליות, איפה שמבשלים, ושם כביכול ישר, אני צריך כמול, לוקח טיפה, שם ישר. זה בעיה גדולה. רוב הסיכויים שאתה לוקח שבה גם תולעים, אתה לא יודע בכלל שיש לך תולעים בתוך התבלינים. מה שאנחנו היום אוכלים את התבלינים, וכביכול אנחנו סומכים על חנה וכו', היות ותוכנים אותם, תוכנים בתבלינים, וברגע שאני תוכן, על פי רוב, גם אם היה שם תולעים, גם אותם, תחנו אותם, והיות ותחנו גם אותם, אז זה מתבטל ב-60. קשה לבדוק, ודאי שלכתחילה לא עושים את זה, אבל כביכול, קודם כל בודקים מה שיש, אבל יכול להיות שכן נשאר עדיין משהו, אז כביכול, עצם זה התחינה שתחנו, זה מעלים לי את כל התולעים שהיה שם, זה כביכול זה מתבטל ב-60. גם אם תאמר שלא תחנת את זה, אז יש כאן בריאה. בריאה אפילו ב-1000, לא בטיל. לכן כל תבלין שאדם אוכל, עדיף לטחון אותו. ברגע שאני טוחן אותו, אז זה בטוח, זה הפתרון שהיום עושים לתותים. אדם רוצה לאכול ודאי תותים. קשה לו בלי תותים. לא יכול בלי תותים. מה יעשה? אבל מצד אחד טוענים שקשה לשטוף אותם. מעיקר הדין תותים, מספיק שאני מוריד להם את הראש העליון, את הלמעלה ולמטה, חותך אותם לשתיים, שורה אותם בתוך מים עם סבון, עם חומר ניקוי, למשך כ-3 דקות, אחרי זה פשוט שוטף אחד-אחד מתחת למים, אין בעיה, אפשר לאכול את התותים. אבל בדרך כלל אנשים אומרים, זה איבד את האפקט של התות. הלך הטעם, איבד את האפקט.
אז יש לנו פתרון, מה אנחנו עושים? תוכנים את התותים. לכן היום מקפיאים את התותים, יש שם את התות כפוי, מה שמוכרים היום תות כפוי וכו', זה יותר קל מהתותים הרגילים. אם אני תוכן את זה, אז יהיה לנו יותר קל. אם אני לא תוכן את זה, זה בעיה. כביכול, אני מסתכל מה שאני רואה. אבל יכול להיות, יש בפנים משהו, איזה משהו שכביכול, שלא שמתי לב או משהו. ברגע שתחנתי את זה, אז מסתם גם התולעת נתחנה או משהו, ואז אם היא נתחנה, אז זה כן מתבטל ב-60. מתי אני מזו מתבטל ב-60? שיש לי בריאה. בריאה שלמה, תולעת שלמה שהיא בריאה, אז זה אפילו ב-1000 לא בטיל. היום ותחנתי את זה, אז מסתם תחנתי גם את התולעת, לכן זה כן מתבטל, ב-60 זה מתבטל, ולכן לגבי התותים עדיף להסיט אותם על ידי תחינה. היום מה שעושים את זה בתוך חלב וכל הדברים האלו, זה יותר טוב מלאכול אותם ישירות. אבל בכל אופן, לגבי... מה זה? התאני בעצם מעיקר הדין אין איתם בעיה. בוא נגיד כזה דבר, בזמן עד לפני 20-30 שנה, באמת התאנים היו מאוד מתולעים. כי היום כבר מרוב ששמים להם חומר הדברה ושמים גם הרבה חומרים, יש גם כל מיני סוגים של תאנים, יש תאנים הרבה שלא משקים את העץ הרבה, אז ממילא העץ הוא נהיה מאוד מטולע. יש פה ברחוב יישא ברכה, אם אתם מכירים, יש שם עץ של תאנים לקראת בר אילן שמה, כל תאנה שתפתח אותה יש יותר תולעים מאשר התאנה עצמה. תאנים יבשים גם איתם יש בעיה, לפעמים מייבשים אותו ביחד התולעים. אבל בכל אופן, אין לדיין, אין מה שאין אברורות. אתה פותח את התאנים, אתה רואה, ראית שנקי, מותר לך לאכול את זה. אין בזה שום בעיה. קשה מאוד לבדוק את התאנים, זה הבעיה, כי קשה מאוד קצת לבדוק את התאנים, היות והתולעים בדרך כלל הם באים באותו גוון של התאנים, לכן הרבה נמנעים מזה. אבל ודאי מי שאוכל את התאנים, אין בזה שום בעיה, ולכתחילה גם מותר לאכול את התאנים. אם הוא רוצה להימנע, אסורה ואסור חלקו. אבל מעיקר הדין, אם אתה רואה מישהו שאוכל את זה, הוא בודק את זה כמו שצריך והכל, זה בסדר. התאנים היבשים הם יותר בעייתיים מהתאנים המקוריים. התאנים היבשים כי זה... כן, גם אם מתה זה גם בעיה לאכול אותה. זה לא עזור, גם אם מתה זה לא, עדיין זה יהיה לנו בעיה, אסור לאכול אותה. אבל אם היא מתה אחרי 24 חודשים, אז זה מותר. זה היום הג'ליטין שעושים היום, עושים את זה מעצמות של בהמות טמאות, שאחרי 24 חודש, אז כביכול זה מאבד הטעם. אבל עדיין התאנים לא נראה שיש להם 24 חודש, כבר אתה לא תאיזה יכול אותם. לכן אבל ודאי אין לדיין מה שאין אברורות, אדם יבדוק ככל יכולתו כמה שהוא יכול לבדוק, וודאי אין בזה איסור. גם כי ויכול איסור תולעים שאני רואה, זה דווקא תולעים שאני רואה אותם בעין, אבל תולעים שאני לא רואה אותם בעין. הרי האדם עכשיו כמה חרקים יש באוויר, אם ניקח עכשיו מיקרוסקופ, נסתכל באוויר, מה נראה שמה? כמה תראה יצורים, איזה מלא יצורים תראה. אז איך אדם נושם את האוויר? תשים רשת באף, אולי אתה נושם יצורים. אלא מה? אין, כביכול, כל האיסור שזה יסר, דווקא מה שהעין יכולה לראות, דבר שאתה לא יכול לראות, את זה ודאי שהתורה לא מחייבת אותך על כזה דבר. לכן בוודאי, אבל לכן בוודאי צריך לשים לגבי הקמח, גם שכתוב עליו שהקמח הזה מנופה, ראוי לנפות אותו עוד פעם. הרב יעקב יוסף, זכרונו לברכה, סיפר לנו בזמנו, הוא אמר שהיה פעם באיזה מאפייה, אז בא משגיח כשרות, ניפו את הקמח, איזה 10 קילו של קמח ניפו אותו, ובדיוק היה צריך לצאת. יצא למשך שעה או משהו כזה, חזר בחזרה, אמר, תנפו עוד פעם את הקמח. אמרו לו, מה, הרגע ניפינו את זה, למה צריך לנפו? אמר, תנפו. ניפו את זה, באמת ראו שם איזה מניין של תולעים. מאיפה באו תולעים האלו? לא יודע, בפרט מאפייה זה מצוי, כי המקום שם הוא מאוד חם, אז זה כביכול החום הוא מייצר בעצם את התולעים. לכן בוודאי, גם אם אתה רואה, יש לך תקמח הזה שרשום עליו מנופה בהכשר עבודה הצעדה חרדית, ראוי כן לנפות אותו. אם באמת איכשהו יצא מהמפעל סגור בסקית וישר קנית אותו והיה במקום קריר ויבש וכו', אז אין בעיה. אבל על פי רוב זה לא נמצא במקום קריר, זה נמצא לפעמים בחנויות, לפעמים זה נמצא בשמש, לפעמים זה נמצא במקומות שכן מצוי שיש שם תולעים, לכן בוודאי ראוי כן לנפות אותו. האם יש את הפתרון של הוואקום, מה שעושים בוואקום, אם זה בקמח, אם זה בקטניות וכל הדברים האלו? בוודאי עדיף הוואקום. עדיף מאשר אלה שאין להם וקום. כי בדרך כלל רוב העובש מתחיל, כביכול מתחיל העניין של התולעים, ברגע שיש חמצן, ברגע שיש אוויר, מזה בעצם כביכול נוצר התולעים. אבל ברגע שאין אוויר, על פי רוב אין בזה תולעים, אבל בכל אופן, אדם גם את הדבר הזה בוודאי צריך לבדוק את זה, כי היו מקרים מעולם שכן היה שם התולעים. נכון, בסדר, זה לא מצוי כל כך, אבל גם שם זה כן. לכן גם אדם שקונה אורז כזה, כל הדברים האלו, כדאי לעשות לפחות בדיקה
בדיקה, נקרא לזה בדיקה מלמעלה, לא, לא חייב בדיקה יסודית, נגיד 3-4 פעמים, לפחות בדיקה מינימלית כן ראוי שיעשה, כי יכול שפעמים גם, כביכול במפעל נכנס איזה אחד מטולה או משהו. זה דברים שלא תמיד הם יכולים לעמוד עליהם. כן. זה נקרא, נראה לי, זה נקרא 0.5. הסטנדרט, מה שהם מוכרים הסטנדרט של ה... כן, לא, לא זה דק, דק מאוד, גם הקמח לא יעבור לך. דק כביכול, מציאות ש, שהקמח יכול לעבור, אז ממילא זה שומר את עולים פחות יותר. לא ייקח כמה נפה של סולת. אה? מספיק כמה, לא צריך פעמיים. מספיק כמה אחת, זה בסדר. מה זה? מה זה כאן נפה רגילה? אם זה נפה רגילה, אם זה לא נפת משי, אז גם תעשה 3 פעמים זה לא יעזור לנו. כי עדיין, כביכול, התולעים כן עוברים דרך החורים האלה, אז לא הרווחנו כלום. כמה שיעשה, זה עדיין זה לא יעזור. מפת מש, אתה עושה פעם אחת, וזה מפת, נפת טובה, אז בוודאי, אפילו פעם אחת זה בסדר. האם אתה רואה את זה בחוץ, אתה יכול לראות את זה בקרח סקונה, אתה רואה בסוף נקודות שחורות, כל מיני דברים כאלו. לפעמים זה דברים שהתפתחו, לפעמים דברים שלא התפתחו, כל דבר לגופו. בכל אופן, לכן, גם אם מכינים עיסה וכו', צריך לבדוק את אחרי שאפינו את הקמח, אז בוודאי יכול להשתמש. הרבה פעמים יש כאלה רופאים, יש כאלה מכינים, נשים שמכינות חלות ביום שישי לכבוד שבת קודש. זה דבר מאוד חשוב, אבל מה קשה לנפות את הקמח? אז מה הם עושים? אומרים לילד, תעשה לנו טובה, תנפה את הקמח בלילה, בבוקר שהיא קמה ב-4, היא מכינה את החלות. גם בזה צריך לשים לב, ניפנו את הקמח, שימו אותו בתוך המקרר. שימו אותו במקרר או במקפיא אפילו, ואז אם אלה ככה זה יישמר ממצב של עוד הפעם של תולעים. אבל אם השארת אותו עוד הפעם על השיש, קמת בבוקר, מי אמר, אולי עכשיו בזמן הזה שהיה לשיש, בא לשם עוד איזה ייצור. לכן בוודאי צריך לשים לב לנקודה הזאת. מתי יש לנו חיוב של הפרשת חלה? מתי יש לנו חיוב של הפרשת חלה? בדמי התורה משמע, אם אדם מכין עכשיו עיסה לצורך אכילת לחם, לצורך עשיית לחם, לאפות אותו כביכול על ידי אפייה, ויש בו תערובת, תערובת של אחד משבעת הדברים, שהם גורמים לדבר לטומאה, למה? כי עוד כיום אנחנו מפרישים חלה, כיום כשאנחנו מפרישים מעשרות, אז אנחנו נוהגים לשפוך מים על החלק שאנחנו מפרישים, מה יש השפיכת מים הזאתי? היות ואחד מהחלק מהדבר של המעשרות, יש כאן תרומה גדולה, ותרומה גדולה צריך להביא את זה לכהן, ואסור להיות מזה, אז מה אנחנו עושים? אנחנו כביכול מתמים את זה מראש, ואז זה נקרא תרומה ש... תרומה טמאה, ואז אני יכול לזרוק כביכול את התרומה הטמאה הזאת. אבל אם זו לא תרומה טמאה, אסור לזרוק את זה, אני חייב להביא את זה לכהן שאוכל את זה, אבל הכהן איך יאכל את זה, הכהן לא יכול לאכול את זה, לכן שופכים מים מראש, כביכול מנקים, מכשירים את זה לקבל טומאה, ועל ידי זה אנחנו בעצם מפרישים כאן, מפרישים את המעשרות. הוא הדין כאן בעצם לחלה. אנחנו כביכול ראוי שיהיה מאחד מהשיבת, שיהיה בתוך התערובת של העיסה, אחד מהדברים שמכשירים את זה לקבל טומאה. נפקא מינה גדולה לגבי מצה עשירה. אדם שמכין עכשיו בפסח, הוא רוצה להכין עוגיות, עוגיות לפסח, אז הוא לוקח קמח. אמרנו קמח בעצם רק במה זה בעצם גורם לקמח שהעיסה. שטח מיץ, רק במים. אבל אני לוקח מיץ תפוזים. אני עכשיו עושה מיץ תפוזים, עיסה עם מיץ תפוזים. עוגה עם מיץ תפוזים. או עיסה עם 100% יין. מה הדין של העיסה הזאת? אין כאן בעיה של הפייק, אין כאן בעיה של בעצם חמץ בפסח, והעיסה הזאת היא מותרת, מותרת בפסח. אפילו הכנתי את זה בצק, אחרי שעה וחצי רק שמתי את זה בתנור, אין בעיה, כי זה לא מחמיץ. כל מה שאנחנו אומרים שקמח הוא מחמיץ, דווקא אם יש בו טיפת מים, ברגע שאין בו אפילו טיפת מים, אין בזה בעיה. עכשיו מה הדין, הכנו כזאת עיסה, העיסה הזאת היא חייבת בחלה, או אינה חייבת בחלה? היות וכל המיצים. את הבוזים וכל הדברים האלו, זה לא דבר שהוא מכשיר את זה לקבל את טומאה, זה לא מיד שחת, הרי יד שחת דם ראשי תיבות, יין, דלת, דם, שחת, שין, זה, שמן, שמן, ח, חלב, וטט, טל, ודם עוד פעם, יד שחת, דם, מה זה? דבש, יפה מאוד, ומים, מים בעצמם, מה זה? דבש דבורים, דבש תמרים, יש עוד, כן, דווקא דבש, נכון, דבש תמרים ולא דבש דבורים. דבש בעצם הוא דבר שהוא גורם, הוא גורם לדבר הזה לטומאה. אז אם כן, אם עכשיו הכנו עיסה שאין בה מהשבעה הדברים האלו, אז מה היעדים של העיסה הזאת? היא לא חייבת להפרשה ההתחלה, אפילו שעשינו כאן עיסה, כשיש בה שיעור של 500, 520 דרם. שעכשיו כמה זה דרם?
דנם זה 3 גרם, 520 כפול 3, 1560, כביכול קילו 600 נקרא לזה. אם אני עכשיו, יש לי כאן עיסה שיש בה קילו 600 קמח, ויש בה אחד מיד מהדברים שמכשירים את הבצק הזה לקבל תומה, וזה בצק. וזה בצק שבעצם אני אופה אותו, בכזה מקרה יש כאן דין של הפרשה התחלה, וצריך להפריש חלה. פירושו לוקח, האישה לוקחת חתיכה קטנה מהעיסה, כביכול קודם כל תברר ברוך אתה שם על הפרשה התחלה, ואז לוקחת חתיכה, לא צריך חתיכה גדולה, כי בעצם אנחנו שורפים את החלה הזאת, אז תיקח חתיכה קטנה, תשים את זה בתוך שקית, באחר כבוד בפח. יש כאלה שנוהגים לשרוף את זה כביכול, אם אני שמים את זה בתוך התנור, שורפים את זה. אבל מה קורה בעצם? האם הילד מגיע, וואו, איזה יופי, אמא, הכנתי חלה לחמניה קטנה בשבילי. אבל בעצם זה החלה. והאמא לא שמה לב, הוא לוקח את זה ואוכל את זה, אז לא הרווחנו כלום. הילד אכל את זה, אז לא הפרשנו חלה. נמצא שבעצם כל העיסה בעצם צריך להפריש אותו במחלה. לכן בוודאי ראוי לקחת את זה, לעטוף את זה בתוך שקית, אם רוצה אחר כבוד שתי שקיות, לשים את זה בפח, ואין בזה בעיה, יצא לידי מצוות הפרשת חלה. כל השאלה מתחילה עכשיו לגבי עיסה. איזה עיסה מתחייבת בחלה ואיזה עיסה לא מתחייבת בחלה? בפשטות, אם זה עיסה של לחם, שהרי עיסה של לחם זה דבר שהוא קשיח כביכול, שהרי אם אני לוקח עכשיו את העיסה, אני אמרים את זה, זה כמו גוש אחד. גוש אחד שלם, זה נקרא בגדר עיסה, שאלי בדקו לאלמה, אם יש שם שיעור של 1,600 גרם, 1,560 גרם, ודאי זה, יש כאן ברכה, הפרשת חלה בברכה, בתנאי שאני אופה את זה. אבל אם אני עושה את זה בשביל טיגון, אם אני עושה את העיסה הזאת בשביל טיגון, או שאני עושה את העיסה הזאת בשביל בישול, גם כאן נכנסנו עוד פעם למחלוקת, חייב או לא, להלכה, אי אפשר, אנחנו לא מפרישים על זה חלה. מתי מפרישים חלה? דווקא אם אני עושה את זה לצורך אפייה. אבל אם למשל עשיתי את זה לצורך טיגון, כמו למשל עיסה של מה? של בצק שאנחנו עושים בשביל הסופגניות. הבצק הזה בעצם, מה אנחנו עושים אותו לצורך? טיגון. היום אנחנו עושים אותו לצורך טיגון, הוא לא חיה בהפרשת חלה. אבל אם אני לוקח חלק מהבצק, למשל עשיתי בצק עכשיו 2 קילו בשביל לעשות טיגון, ואז מה אני עושה? אני לוקח חתיכה אחת של בצק, עושה את זה, אופה אותה. מה הדין בכזה מקרה? הבצק הזה כן חיה בהפרשה התחלה. היות ויש לי כאן חתיכה שאני אופה אותה, אז זה נעשה, זה מחייב את זה. היות ויש כאן חתיכה, זה מחשיב את זה כמו כל הבצק. אפילו של החיתכה הזאת אין לה שיעור של, של, שכדי הפרשת חלה. היום בעצם כאן יש לנו מחלוקת, האם הבצק הזה חיה בהפרשת חלה או לא חיה. מסבא אנחנו לא מברכים, נכון? אבל היום יש לי כאן חתיכה שכן אני אופה אותה, והחתיכה הזאת אני בדקו לאלמה, אני כן יכול להפריש, והיא חלק מהכל הבצק. בכזה מקרה אני אומר שכן אני יכול לברך על דד כביכול החתיכה הזאת. ויתרה מזאת, מה הדין אם עשיתי עכשיו בצק בשביל לאפות? הכנתי בצק בשביל לאפות לחמניות. אחרי זה פתאום, לא, בוא נעשה להם את זה מטוגן. אני רואה, התנור לא עובד, אז אלא, בוא נתגן את זה. מה הדין עכשיו? אני יכול להפריש חלה או לא? יכול, אבל לא חייב. חייב להפריש חלה וברכה. חייב? חייב להפריש חלה וברכה. למה? יפה מאוד. המחשבה הראשונה שלו, מה הייתה בעצם? המחשבה שלו הראשונה הייתה בשביל לעשות הבצק הזה לאפייה. אז הבצק הזה כבר התחייב בחלה. היום הבצק הזה כבר התחייב בחלה ובברכה. אפילו שבסוף בפועל בעצם מה עשיתי הבצק הזה? טיגנתי אותו. והטיגון לך אורה או לא צריך לברך עליו? אפילו אחרי אני מפריש חלה. הוא יהיה מזונות בגלל הטיגון. אין חינמי. הוא יהיה מזונות בגלל הטיגון. ודאי נברך על המזונות בגלל הטיגון. אבל מצד הפרשת חלה, חיוס הפרשת חלה, יהיה לנו כאן הפרשה. מה הכוונה הפוך? אם הוא התכוון מטוגן ואחרי זה עושה אפייה, אז הוא כן גם יפה, כי עכשיו נהיה לו חיוב חדש של האפייה בעצם. כי הטיגון עצמו זה ספק. ומה שאנחנו מברכים מספק, זה לא ודאי. מספק, אבל עכשיו אם עשית את זה ודאי לאפייה, אז זה בסדר. לכן כן, שם הוא כן יוכל, הוא כן יוכל לברך שם על ההפרשה ההתחלה. מה הכוונה להפריש במחשבה? הוא חייב להוציא חתיכה מזה. ודאי, הוא חייב להוציא מזה חתיכה ולהפריש. וגם יתרה מזאת צריך לקבץ את הכל. יש לפעמים, מכינים שני סוגי בצקים בבית. בצק אחד נגיד לעוגה, קילו לעוגה, וקילו בשביל חלות לשבת. עכשיו, בצק של עוגה, גם חייב להפריש איתו חלה. בצק של לחם, גם מפרישים איתו חלה, כי בשניהם עושה אפייה. אבל היות ואני לא רוצה, אני רוצה כאן שני בצקים שונים, הבצקים האלה שאני מכין אותם בעצם, אני רוצה שזה יהיה מתוק וזה יהיה
מלוח נקרא לזה. אני לא רוצה שהם יתחברו לי ביחד. היות אני לא רוצה שיתחברו ביחד, אף מי שבעצם אני עושה כאן 2 קילו, היות ואני מקפיד שהיות חברו ביחד, אני לא יכול לעשות הפרשת חלה. לעומת זה הפוך. למשל בפסח, בדרך כלל כמה מכינים, לא מכינים בצק 2 קילו, 3 קילו. למה מסכן זה שמכין את הבצק, ילך לידם. אז מה אתה אומר? מכינים קילו קילו. עכשיו הכנו קילו קילו, אז בעצם יש לי כאן בצק של קילו ועוד בצק של קילו ובצק של קילו. האם יש לי כאן חילוב של הפרשת חלה או לא? היות והבצקים האלו אני כן יכול לחבר אותם ביחד, ולא אכפת לי שהם יתחברו ביחד, רק למה אני עושה אותם בצק קילו קילו? שיהיה לי יותר קל להכין את הבצק. היות אני עושה את הרגע שיהיה לי יותר קל להכין את הבצק, ואני לא אכפת שזה יתחבר ביחד, אף על פי שלא עשיתי ביחד כביכול 2 קילו, 2 קילו ביחד, זה כן חייב בהפרשת חלה, וכן צריך לברך על הפרשת חלה. במצות שמה יש לנו הרבה בעיות, כי במצות בדרך כלל לא עושים את הפרשת חלה בשעה שמכינים את הבצק. כי אם תעשה בשעה שמכינים את הבצק, אז יהיה בעיה של חימוץ. אז מה עושים? אחרי שגמרנו את כל הבצקים, עכשיו מפרישים חלה. אבל לפעמים קורה מרוב לחץ, אנשים כבר קונים, לוקחים, רוצים מצות טריות, לוקחים, ואז שוכחים בעצם להפריש חלה. לכן שם צריך מאוד להשיב לב שבאמת יהיה כמו שצריך שיפרישו חלה אחרי, כדאי מאוד חשוב, מיד אחרי נגלה ראשונה, גמרנו נגלה אחת, 7 קילו נגיד עשינו, עושים גמרנו נגלה, עושים הפרשת חלה. וכן את הדרך, שלא יהיה בעיות שאנשים לוקחים בטעות בצק שאינו, שלא יפרישו ממנו חלה. כל המתוגנים של מזונות ברכה אחרונה על המחיה. כל המתוגנים זה על המחיה. כן. לא ספיק, פריק עשה. פריק עשה. אלה גם ברכה שלהם על המחיה? ודאי, על המחיה, ודאי. כל הדברים האלו ברכה האחרונה שלהם על המחיה. שמה, הבאתם את זה מתכוון, זה בצק מאוד דק, ובא בפנים עם בשר. מביא את זה בדרך כלל באולמות. לא, לא. זה טונה וביצים ו... אבל זה בא בצק דק מאוד. לחמניה, לחמניה. לחמניה רגילה. סמבוסה, זה ודאי, מזונות ואחרי זה על המחיה. מזונות ועל המחיה, כן. מזונות ועל המחיה, מתוגל מזונות למחיה. הנקודה של מזונות למחיה, שזה אף פעם לא מתחייב לך ברכה האחרונה. כביכול, אתה לא מגיע לקביעות סעודה. מתוגל לך קביעות סעודה. אבל יש משהו שאתה אומר, יכול שקצת, שמברכים מנפשות בסוף, מה שאתה אומר, איך זה יכול מברכים מזונות, מתחה מזונות ואחרי זה מנפשות. יש באולמות, מביאים כזה כמו, בצק כזה דק מאוד, לא זוכר את השם של זה. פילו? וזה מלא בפנים, מלא בשר, או תפוח אדם, כל מיני קשקושים. כמו סיגר כזה, נקסס. עכשיו, זה בעיקרון ברכתו מזונות. עכשיו, על הבשר שבפנים אתה לא מברך, למה? כי יש לך כאן עיקר ותפל, פותר את התפל. אבל ברכה האחרונה מה תברך? ברכה האחרונה לברך על המחיה, אני לא יכול לברך על המחיה, למה? כי אין לי שיעור שעל המחיה. אם אני אקח, יוציא את כל הבשר, את כל המילוי, אני אשים את זה במשקל, אולי אני אגיע ל7 גרם, מקסימום הגעתי ל10 גרם, נקרא לזה. אז כביכול, העיקר שלי כאן זה בעצם, המזונות יש לו חשיבות. כן, זה המזונות. למה? זה כמו בורקס בעצם, אתה רוצה עכשיו את המזונות שבו, אתה לא רוצה את הבשר שבו. אם אתה רוצה את הבשר שבו, היית לוקח מעורבים, למה אתה מבקש מהטבח שאוהב לך כזה דבר? כי אתה אוהב יותר את ה... כביכול, אתה... השילוב ביחד, היות והשילוב ביחד אתה אוהב את זה. אין לכן עמי, אבל אתה רוצה את השילוב ביחד, ויש כאן, יש לנו גם דין של חשיבות, כביכול, שברגע שאני בעצם נותן את זה, אם אני שם את הקמח בשביל טעימה, אפילו יש לי 6% של קמח, זה כבר נעשה ברכת המזונות. אם זה בא קמח רק בשביל לדבק, למשל זה מצוי בעוגיות, עוגות גבינה. שניצל. עוגות גבינה, שניצל זה בלגן גדול שם, השניצל הזה. שניצל, לכן ראיתי הרבה פוסקים מביאים להלכה שהכל. הרבה יש כאלה טוענים מזונות, לכן הכי טוב יכול אותו בתוך הסעודה. אז אין אחר, נכון, לכן כדאי להסתכל, כל אחד יסתכל לגופו. למה, עכשיו בוא נשאל אותך אישית, למה אתה אוכל את השניצל? אם אתה אוכל את השניצל בשביל העוף שבו, אז זה בעצם יהיה לך שהכל. אבל אם אתה אוכל אותו לא בשביל העוף, אתה אוכל אותו בשביל השילוב של שתיהם, עוד פעם. השילוב של שתיהם, אז אין אחר מי יכול להיות שכשם, אם זה השילוב של שתיהם, באמת יכול להיות זה יהיה ברכתו מזונות. הרבה טוענים שכיום כן ברכתו מזונות. כן. בשביל העוף עצמו אתה עושה את זה. כביכול, אז לכן המטרה, אני מסתכל מה המטרה שלך. למשל היום, בוא נקרא למשל את המצוי הזה בגלידה.
עולמות כן, שהכל. כשהאדם מבקש בעולמות שניצל, למה הוא מבקש אותו? בשביל הכיסוי שלו? אתה רוצה בשביל העוף, אתה לא רוצה, טעים לך העוף ביחד עם השילוב הזה נקרא לזה. זה כמו שאדם למשל יש לך גלידה קסטה ויש לך גלידה בגביע. אם אתה עושה את הגלידה בקסטה, למה אתה קונה גלידה קסטה? בגלל שהעוגיות טעימות לך עם הגלידה. עכשיו בעצם נעשה ברכתו המזונה, אבל כשאתה קונה גלידה בגביע, למה אתה קונה את הגלידה בגביע? החשיבות, אתה לא רוצה את הגלידה בגביע. אתה עושה את זה שיהיה לי יותר קל לתפוס את הגלידה, אז אתה לוקח את הגביע. יש היום יצא גביע, יש היום גלידה חדשה של גביע שקונים אותו בשביל הגביע. שם אין לך למה, יהיה ברכת המזונות יכול להיות. יש עכשיו גלידה חדשה, לא זוכר השם שלו. גלידה כזו. גלידה. השאלה עוד פעם, יש עיקר ותפל. במקום שיש עיקר ותפל, האם אני יכול לחבר את זה לשתיים, אני יכול להוריד את זה או לא. ואם הוא מפריד את זה, אין הכנה משל, את זה על הגלידה יברך שהכל, ועל זה יברך מזונות. אבל למשל אם אתה לוקח עכשיו את הקרמבו בעצם, למשל לקח את החורף, לוקחים קרמבו בעצם, אתה מברך שם שהכל, אתה פותר, אתה הוגיע. כי יש לך כאן בעצם מה העיקר שלך, אתה רוצה, אז זה הכל תפס לך, זה אוכל לך. שם הרב אדם מביא חידוש יותר מזה, אפילו אם כביכול אחד יראה את הקרמבו, ועכשיו נשאר לי הוגיע לבד, גם זה לא יברך על הוגיע. אין הכי נמי. כן, זה בגלידה הרגילות. הגלידות שאתה קונה רגיל, אבל יש היום את הגלידה החדשה, שלא יודע, מפרסמים, גלידה... באפלה קוראים לזה, כי בכל שם אתה קונה את זה, הרבה קונים זה רק בשביל הבאפלה. אלא, מה נהיה עם השניצל הזה, שאתה אמר לבטל? השניצל פורא לכם, הרוב אתה מביא בעיקרון ברכתו שהכל. אבל יש שכתבו לומר שבעצם היות והיום יש לך את הפירורים, פירורים מיוחדים בשביל שניצל, וגם זה גם עושים את זה מיוחד בשביל שניצל וגם אתה קונה את זה מיוחד בשביל הפירורים, יש טענים שכן יהיה ברכתו כן יהיה מזונות. אם באמת כביכול הפירורים האלה מיועדים לזה. הרב אתה למשל מביא לגבי, נסיים ברשות הרב, למשל כדורי פלאפל. כדורי פלאפל, אפילו גם יגידו ששמים שם 100% חומוס נקרא לזה. בדרך כלל שמים שם 100% פירורי לחם. אבל היות ובעצם יש שם תערובת של כל מיני תבלינים והכל, וכבר אין לך את הטעם לא של החומוס ולא של הפירורי לחם, איך כלום, וגם זה מתוגן, כבר איבד את כל האפקט האמיתי שלו, אז באמת לכן יהיה ברכתם שהכל, ולא ברכתם יהיה, ולא ברכתם מזונות או אדם, אני אסיים רק בקצרה, נמצאנו לקבל לגבי הסופגניות, בעצם ברכתם בורא מיני מזונות, סופגניות מתוגנות, ברכתם בורא מיני מזונות, אם הסופגניות לא מתוגנות אלא אפויות, ללא שמן בכלל, בכזה מקרה, השאלה מה הבצק הזה, אם זה מתוק, או שזה טעם של שמן וכו', לא טעם של לחם, ברכתו בורא מיני מזונות, אבל אם זה יש לו טעם של לחם, זה ברכתו המוציא לחם מן הארץ, ואז עשו ברכת המזון. לגבי ברכה האחרונה, אם יש כאן קביעות סעודה, אין קביעות סעודה. אם זה מתוגן בשמן, אין לנו קביעות סעודה. אם זה אפוי, אפילו זה ברכתו מזונות, יש לנו דין של קביעות סעודה. טוב.